בואי איתנו בבקשה. רגע, שנייה, שנייה. אנחנו מרגישים להוראה אחת, ואז אומרים לי דבר אחר, לא. תקשיבי, אם את תתלווי אלינו, אנחנו נצטרך לעצור אותך. אני מבקש שתתלווי אלינו. את מוכרת, את צולת לא יפה, לטוב או לא? רוצה לייצר? בוא תגיד איתנו עכשיו. אתם מפלים פה עם הדברים האלה.